לאהרון בניו זקני ישראל. הגמרא אומרת, הגמרא במסכת מגילה בדף י' עמוד ב', ויהי, זה לשון צער, ויהי, ויהי ביום השמיני, יום השמיני זה היה היום א' בניסן, יום השמיני למילואים, שבעה ימים, אהרון ובניו לא עבדו כלום, הם ישבו והסתכלו איך שמשה עובד, איך שמשה מקריב קורבנות. שבעת הימים, זה שבעת ימים ימלא את ידכם. שבעת ימים הם נמצאים שם בתוך אוהל מועד, נמצאים במשכן, הם צריכים להסתכל, להיות רגילים, ללמוד איך משה מקריב את הקורבנות, כדי שאחרי שבעה ימים, אז הם יוכלו להקריב את הקורבנות. משה נתכהן רק לשבעה ימים. באותם השבעת ימים, משה היה כמו כהן גדול. אחרי שבעת ימים, זה עבר לאהרון הכהן, ומשה משך את ידיו, משה היה נביא, לא קם נביא עוד בישראל כמשה. אז ויהי ביום השמיני, זה כבר היום שמשה לא עובד, אז קרא משה לאהרון ובניו ובני ישראל, ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת, ותעשה את כל הקורבנות שהקדוש ברוך הוא ציווה. למה משה היה צריך לקרוא לאהרון? ויהי ביום השמיני, קרא משה לאהרון. למה אהרון לא בא לבד? הם חיכו הרי כל כך הרבה להקמת המשכן, הם כל כך חיכו שיקימו את המשכן. למה משה לא, למה אהרון לא בא לבד? אומר הגאון רבי שלמה קלוגר, הגמרא אומרת שיש פעמים שבן אדם מפחד, אפילו שהוא לא רואה, מזלו רואה. המזל שלו, הוא רואה מה שעתיד להיות, ואז הוא כאילו מרגיש, זה כמו נבואה קטנה, הוא מרגיש, עומד להיות פה משהו, הוא לא יודע מה, אבל זה כמו רגש פנימי של הבן אדם, משהו, זה המזל של האדם, מזלך זה, כך הגמרא אומרת. ובאותו יום, הרי נפטרו נדב ואביהו, אז אהרון, הוא ידע עתיד להיות משהו, ככה המזל שלו הראה לו, עתיד להיות משהו מצער שקשור אליו. אז אהרון לבד לא רצה לבוא, הוא כאילו נסוג אחורה. אז כיוון שוויהי ביום השמיני, כיוון שקרה וי ביום השמיני, אז אהרון לבד לא רצה לבוא, לכן קרא משה לאהרון, משה צריך לקרוא, אהרון, בוא, בוא, מה אתה מהסס שם יושב, בוא, קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, ואז כתוב, ויאמר משה לאהרון, קרב אל המזבח, אומר רש"י, לפי שהיה אהרון בוש לגשת, אהרון היה מתבייש, כתוב במדרש שהקרניים של המזבח, קרנות המזבח, היה נדמה לו כאילו זה העגל, כאילו זה המזבח שעשו לעגל, אז אהרון היה בוש, לא רצה, היה מתבייש מלגשת. אמר לו משה, מה אתה מתבייש? לכך נבחרת. קרב אל המזבח, מעשה את חטאתך ואת עולתך, וכפר בעדך ובעד העם. למה משה אומר לו, לכך נבחרת? אז הבעל שם טוב אומר, הרי זבחי אלוהים רוח נשברה. אז כיוון שאהרון, אתה רואה שהוא היה ככה בוש מלגשת, אז משה אומר לו, אתה מתבייש. הרי זה גוף הגורם לך. אם אתה מתבייש, זאת אומרת שאתה מבפנים נשבר, זה הקדוש ברוך הוא מחפש, את זה הקדוש ברוך הוא רוצה. בוא, בוא, אהרון, לכך נבחרת. את זה הקדוש ברוך הוא רוצה. זה מחי אלוהים רוח נשברה. כשבן אדם מכופף את עצמו, אז את זה הקדוש ברוך הוא רוצה. לפני שבן אדם בא להתפלל, אז הוא צריך שער הכניעה. כשהוא מכניע את עצמו, אז הוא יכול להתקרב לפני הקדוש ברוך הוא. איך אומרים? מקווה ישראל השם. אז המשנה אומרת בסוף מסכת יומא, מה מקווה מתאר את הטמאים? אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. מה ההקבלה שביניהם? מה מקווה מתאר את הטמאים? כשבן אדם נכנס למקווה, אז הוא לא יכול לעמוד במקווה כמו זקופה. אתה תעמוד במקווה ככה, לעולם לא תהיה טהור. אתה צריך להתכופף. כשתתכופף, אתה תהיה טהור. מה מקווה מתאר את הטמאים? אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. ככה גם הקדוש ברוך הוא מתאר את עם ישראל, כשהם מתכופפים. אבל אם בן אדם הוא ממשיך לעמוד בקומה זקופה, הוא רוצה לעמוד לעשות מה שהוא רוצה, ואף אחד לא יוריד אותו מהעץ שלו, ככה אתה לא תהיה טהור אף פעם. כשבן אדם מתכופף את עצמו, אז הוא נטהר. זה מה שמשה אמר לו. קרב אל המזבח, לכך נבחרת. כשאתה מתבייש וכשאתה מוריד את עצמך, אז אתה נבחר. משהו חיזוק, מה שקודם אומר. שנייה. אז בשביל זה אהרון נבחר. בהמשך כתוב, יין לשחר על טשט. אז המדרש אומר, יין לשחר על טשט, עד ההוא דכתיב, פיקודי השם ישרים משמחי לב. מה זה קשור אחד לשני? פקודה שישרים משמחי לב. אז אומרים שפעם אחת היה איזה אדם אחד, הוא קבוע לפני התפילה, היה רגיל לשתות יש, יין שרף. אז איזה אדם אחד פעם נכנס, רואה אותו שהוא שותה קצת יין. אז הוא אומר לו, מה קרה לך?
אסור לשתות יין לפני התפילה, אין לך מה לעשות. אז הוא אמר לו, לא, כתוב שהאדם צריך להתפלל בשמחה. ויין ישמח לבב אנוש. וכתוב בעצים של המזבח, אז היו צריכים להביא קודם כל אש זרה, אני מביא אש, מדליק, ואז הייתה יורדת אש מלמעלה ושורפת. לא הייתה אש יורדת מלמעלה, אם אני לא אביא אש, לא יהיה זה. אז הוא אומר לו, ככה גם אני צריך לשמוח. עד שהשמחה מלמעלה תבוא, אז אני צריך להדליק מלמטה את השמחה. כמו שבעץ כתוב שהיו מביאים מהעדיות, אש של העדיות, אז כך גם פה, אני צריך להביא אש, אני צריך להביא שמחה. אז הוא אמר לו, העדיות הזה הוא קופץ לראש. הרי היין, הוא עולה לראש, אתה שולח אותו למטה, הוא עולה למעלה. זה העדיות קופץ לראש. אז מה אני אעשה? אז הוא אמר לו, אם אתה רוצה לשמוח, תשב תלמד לפני התפילה, והלימוד מביא שמחה. אז הוא אומר, זה מה שכתוב במדרש. יין ושחר, אל תשת. אז אם תגיד, אבל רגע, אני רוצה לשמוח, ויין ישמח לבב אנוש. אז דאוד הכתיב, פיקודי השם ישרים ושמחה לב, יש לי משהו אחר, תחליף כנגד. פיקודי השם ישרים, בוא, תשמח בעל ידי הלימוד שלך, ואז תוכל לשמוח. הוא אומר, אתה מושל בגנות הים, סוג עליו אתה תשבחם. מה זה תשבחם, פרש? תשפילם. תשפיל אותם. האדם שהוא שפל, אתה תשבחם. אנחנו השבת הזאת פרשת פרה, כתוב בחסד לאברהם שכשם שפרה אדומה מכפרת, אז ככה גם קריאת פרשת פרה מכפרת. קריאה של הפרשה גם היא מכפרת, ומרן הרב עובדיה בחזון עובדיה הוא מביא שיש פוסקים שקריאת פרשת פרה היא קריאה דאורייתא. יש אומרים שזה קריאה דאורייתא, כמו גם מרן בשולחן ערוך מביא את זה. יש אומרים שקריאת פרשת פרה היא דאורייתא. מאיפה לומדים את זה? יש אומרים שלומדים ממה שכתוב חוק עולם לדורותיכם. מה זה לדורותיכם? הרי בזמן הזה אין לנו אפר פרה אדומה. לדורותיכם, כשאין לכם פרה אדומה אז תקראו פרשת פרה, וזה גם כן יהיה דאורייתא. וזה החסד לאברהם אומר, מטהר, כמו שהפרה אדומה מכפרת והיא מטהרת, אז קריאת הפרשה גם היא מטהרת. כמובן כל אחד לפי הדרגה שלו, אבל כשאדם מתכוון שוב פעם ואדם רוצה לטהר, אדם מטהר עצמו מעט, אז מטהרים אותו הרבה. כתוב בפרשה, וביום השלישי וביום השביעי יטהר, היו מזים עליו ביום השלישי וביום השביעי, ואם לא התחטא ביום השלישי וביום השביעי אז לא יטהר. אז השלה הקדוש רומז, ביום השלישי זה על ידי התורה. כי ויהי ביום השלישי בהיות הבוקר, ויהי קולות וברקים ענן כבד, התורה ניתנה ביום השלישי, בחודש השלישי התורה ניתנה. אז ביום השלישי זה התורה. וביום השביעי הוא אומר, זה על ידי השבת. אז על ידי שני הדברים האלו, על ידי התורה ועל ידי השבת, ביום השלישי וביום השביעי, אז בן אדם יכול להיטהר. אלו שני דברים שאדם יחזק אותם, ואז הוא יכול לטהר את עצמו. איך נטהרים? אז אמרנו מקודם, מה מקווה מתאר את הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. אז יש רמז יפה. כשבן אדם נכנס למקווה, אז הוא צריך לסגור את העיניים, צריך לסגור את הפה. זה לא נעים להיות עם פה פתוח במקווה, אחר כך הוא יצטרך לברך בורא נפשות, או לא יודע, מעין מה. הוא צריך לסגור. יש כאלה שמהדרים גם לסגור את האוזניים, כדי לראות אחר כך ברופא אוזן גרון. הוא צריך לסגור גם את האוזניים. בכל אופן, הפה והעיניים חייב להיות סגור, הוא לא יכול לפתוח אותם. מעמיק ומתאר את הטמאים, כשאתה סוגר את הפה והעיניים, גם הקדוש ברוך הוא יתאר אותך, אבל כמו מקווה, תסגור גם אתה את הפה והעיניים שלך, ואז הקדוש ברוך הוא יתאר אותך. סמך עין פה, זה סגור עין והפה, ואז תהיה צדיק, וקוף, תהיה צדיק וקדוש. אבל הפה והעיניים צריכים להיות סגורים, סמך עין פה, סגור עין ופה, תסגור אותם, ואז תהיה צדיק. אבל, תחפש משהו אחר כך. רחום, שומר, תמים. אבל זה הכלל, מה המקווה מתאר את הטמאים? תסגור, כמו שבמקווה אתה סוגר, כך גם בזה סוגרים. הרב אוזנר, שיהיה בריא, שיאריך ימים ושנים. סיפרנו עליו כבר, הרב אוזנר, פעם אחת הרב אוזנר בשבת בבוקר, הוא היה רגיל לכוון לעצמו את השעון מעורר, והוא התעורר בשבת בבוקר, יש לו שעון מכני, זה שעון אנטיקות, בלי בטריה, אתם מכירים את זה, זה חלפיצי כזה, כן. אז הוא ככה, תוך כדי שינה, הוא התבלבל וחיבה את השעון מעורר. השעון מעורר העיר אותו בשבת בבוקר מוקדם. רק כשהוא התעורר, אוי, מה עשיתי?
הוא קיבל על עצמו ללמוד את מסכת שבת 60 פעם. אז תגיד, זה בלי כוונה, זה בכלל בלי בטריות, יש הרבה קולות אפשר למצוא לזה. בדיעבד, אפשר למצוא לזה הרבה קולות. הוא לא רצה למצוא קולות. 60 פעם, לא משניות מסכת שבת. גמרא מסכת שבת. זה קוף נון זין דפים, זה זקן. זה הרבה זמן. אבל אולי בשביל זה הוא מעריך ימים ושנים. לא רק בשביל זה, כן, הדור צריך אותו. אבל תראו מה זה. טוב, בקיצור, הוא נסע פעם לבבא סאלי. הגיע לבבא סאלי, הבבא סאלי היה ישן, אז הוא ביקש מהרב, מהמשבק, הרב אליהו, הרבי אליהו אלפסי, אמר לו, אני רוצה לראות אותו. זה כנראה הפעם הראשונה שהוא בא, והדרכים אז, לפני יותר מ-40 שנה, הדרכים היו משובשות, לעשות נסיעה כזאת מבני ברק עד לנתיבות, ולא לראות את הבבא סאלי, זה אכזבה קשה מאוד. אז הוא היה ישן, אז הוא אומר לו, אני רוצה לפחות לראות אותו. אז הוא הכיר, כנראה שהוא הכיר אותו, הוא הבין שזה אדם מיוחד. אז הוא אמר לו בסדר. הוא שם לו כיסא ליד הדלת, ונתן לו להסתכל על הבבא סאלי כשהוא ישן. הוא ישב, שוכב במיטה, ישן, הוא לא שם לב בכלל. הוא חיכה זמן מסוים, הסתכל עליו והלך. ואז הוא אמר שהבבא סאלי דמות של אחד התנאים, ככה הוא אמר. הצורה שלו זה, הוא נסע לאשדוד, ושמה הוא דיבר עם הבבא מאיר. לימים, הבבא מאיר נפטר, הבבא מאיר נפטר בגיל 66, השם ישמו, סבל מאוד, נפטר, בקיצור ימים ושנים, ואז הרב אוזנר הלך לנחם את הבבא סאלי, נסע לנתיבות. אז כשהוא הגיע לנתיבות, אז זו הייתה תקופה קצרה לפני שהבבא סאלי נפטר, הבבא מאיר נפטר בחול המועד פסח, ופחות משנה אחרי זה, בשבט, הבבא סאלי נפטר. ומעניין, הוא נפטר בגיל 66, הבבא מאיר, הבבא סאלי נפטר בגיל 93. הרב יעקב יוסף נפטר בגיל 66, ומרן הרב עובדיה בגיל 93. ההפרש של הגילאים, אותו הפרש, האם פחות או יותר אותו זמן. זה נפטר באייר, וזה נפטר בחשוון. הוא נפטר במועד פסח, זה נפטר בשבט. פחות משנה הפרש ביניהם, בין הבן לבין האבא. טוב, אלוקים פתרונים. בכל אופן, הרב עובדיה הגיע לבבא סאלי, ואז הוא ניחם אותו, ואז הוא אומר לו שהבבא מאיר, ככה הרב אוזנר אומר, הבבא מאיר אמר לי, תמיד אני מתפלל עליך. אז הרב אוזנר אומר, עכשיו מי יתפלל עליי? אז הבבא סאלי ככה הוריד את הראש, ושהה ככה זמן, אז כבר חשבו שהוא נרדם. הוא היה מאוד מרוכז, פתאום הוא התעורר, ואז הוא אמר לו, מלך המשיח מתפלל עליך. ככה הוא אמר, מלך המשיח מתפלל עליך. טוב, ונפרדו לשלום, אחרי תקופה קצרה בבבא סאלי נפטר. אז הרב אוזנר, הרב אוזנר תמיד, תמיד מדבר על הנושא הזה, הוא אומר, אדם, הוא מביא את זה בשם אחידה, אדם צריך לדעת, בדור שלנו, הניסיון שלנו, זה שאדם ישמור על הקדושה של עצמו. אדם, הסמך והעין והפה, תסגור את העיניים והפה. הפה של הבן אדם, אדם לפעמים שומע מילים לא טובות, זה מחלחל, הוא מתקרר, אחרי זה כבר הוא מתחיל להוציא את המילים האלו. אתה צריך לסגור את הפה, לסגור את העיניים. ראשית אבל פסע. כפסע בינו לבין המוות. השם ישמור. אז הוא כותב שבשביל זה, הוא כותב, בשביל זה בן אדם, הרבה פעמים, הוא לא יכול להרגיש הרגשה של קדושה. הוא לא יכול להרגיש זה. למה אנחנו לא מרגישים הרגשה של להתלהב בעבודת השם, כמו שהיו מרגישים הקדמונים, כשהם היו אוכלים כזית מצה, כשהם היו אוכלים, היו מרגישים איזה התלהבות, איזה רוח של קדושה. למה אנחנו לא מרגישים את זה? אז הוא אומר, כי יש, השם ישמור, יש חיידקים שמסתובבים באוויר, זה מגפה. גם אם אתה בסדר, אבל מה לעשות, יש, זה מגפה, זה חיידקים, האוויר הוא מזוהם. הוא אומר, כמה בן אדם לפחות, מה שאתה כן יכול, לברוח, לברוח מהאווירה, כמו שאתה בורח מהאש, זה כן, זה שאדם יעשה את זה. ואדם שמקדש את עצמו מעט, מקדשים אותו הרבה. רב גלינסקי סיפר, רב גלינסקי נפטר לפני כמה חודשים, היה מבוגר מאוד כבר, אני חושב, מעל גיל 100. אז הוא סיפר, הוא בא מנוברדוק. אתם יודעים שהשיטה של נוברדוק, זה ידוע, שהם היו ביטחון בקדוש ברוך הוא אצלהם, במידה ככה, זורק את עצמו לקדוש ברוך הוא. מספרים על הסבא מנוברדוק, רבי יוסף יוזל, הוא הרי ייסד את השיטה הזאת. אז הוא הלך פעם לתחנת הרכבת. לירה אחת על עליו.
צריך לקנות כרטיס. אז פוגש אותו איזה מישהו, אומר לו, יש עליך כסף? הוא אומר, לא, לא. אז מה אתה עושה פה? איך חשבת לנסוע? לא, אני סומך עליך, משם יעזור. אז הוא צחק על הטלט הנורמלי. אתה נראה בן אדם מכובד, אתה נורמלי, אתה בא בלי כסף לתחנת רכבת, ואתה ככה. אז אומרים שאותו בן אדם ככה צחק עליו, לעגלו, וכשהגיע הקרון, אז הוא עלה לרכבת. אחר כך, אותו בן אדם יושב בקרון, ומסתכל עליו דרך החלון. והוא רואה שאוטוטו, הרכבת עומדת לנסוע. אני לא יודע בדיוק משהו זז לו, אז הוא ירד, קנה לו כרטיס ועלה. אז אותו בן אדם אומר לו, אתה רואה, יש לך מזל שאני פה, אם לא הייתי פה, מה היית עושה? הוא אומר לו, טיפש כמוך, למה שאני סמכתי עליך? אני כשבאתי לפה אמרתי, אני יודע שאתה פה, סמכתי על הקדוש ברוך הוא. אז הם, היה להם שיטה כזאת שהוא זורק את עצמו, מה שהקדוש ברוך הוא ירצה יעשה בי, וזה הדבר הכי טוב. הם מספרים עליו הרבה סיפורים כאלה. סיפור יפה, הוא הלך במדבר עם החזינים שלו, היה צמא צמא. הושיט את היד שלו מחוץ לאוטו הזה, ובא נווד ערבי, ומזל לו כוס מים, ונזל לו לשתות. זה הסבא מנוודק? כן. כן, יפה. כן. יש הרבה סיפורים כאלה ודוגמאות כאלו, אז אומרים, הוא סיפר, הרב גלינסקי סיפר. טוב, נסיים בזה. הוא אמר שאיזה תלמיד אחד מהישיבה בנוודק, אז הוא הלך, ולא יודע בדיוק, הלך באיזה יער, והתנפל עליו איזה כלב, כלב אכזרי כזה. עוד כשבאו והצילו אותו, הוא כבר התעלף. כשהוא התעורר, אתם נתנו לו על הראש. מה? מה אתה מתעלף בכלל? אז מה עם כלב רדף אחריך? אז בשביל זה אתה מתעלף? מה? אתה שכחת פתאום שהקדוש ברוך הוא כל יכול? שהוא הכל יכול, שהוא יכול להציל אותך? אז הוא אמר להם, אתם חושבים שאני התעלפתי בגלל שפחדתי ממנו? בוא אני אסביר לכם למה התעלפתי. הוא אומר, כשהכלב בא, הוא אומר, ראיתי את האכזריות בעיניים שלו. ואז הוא אמרתי, ככה אני חושב, תראה איך החיה הזאת היא אכזרית, אבל תראה איך היא עושה את רצון השם, הרי הקדוש ברוך הוא ברא אותה ככה. תראה איך העיניים שלה יוקדות, הוא אכזרי הכלב הזה, אבל הוא הולך לעשות את רצון השם, כי השם רצה ככה שהוא יעשה. למה כשאני עושה את רצון השם הזה, העיניים שלי לא יוקדות ככה? למה אני לא בא בהתלהבות ככה? מרוב זה התעלפתי. זה התעלפתי. תראו מה, איפה בן אדם יכול להגיע. אבל טוב, לענייננו, זה מה שאנחנו צריכים. פרה מתארת את הטמאים. קריאת פרשת פרה גם כן מתארת את הטמאים. ואדם מתאר עצמו, אדם מקדש עצמו מעט, מקדשים אותו הרבה. אדם, אומרים על הגאון מווילנה, שהגאון מווילנה לפני שהיה יוצא מהבית שלו כל בוקר, היה אומר, ריבונו של העולם, תציל אותי מראיות אסורות. אם הגאון מווילנה היה אומר ככה, מה אנחנו נענה? סיפרתי לכם על חכם סלמן מוצפי, עליו השלום, שהיה בא לבית של הסבא שלי. הסבא שלי היה חשמלאי, וחכם סלמן מוצפי היה גבאי של בית הכנסת. אז חכם סלמן היה בא, לפעמים היה קורה איזה תקלה בחשמל, חכם סלמן היה בא לבית לבקש איפה הסבא נמצא. אז אבא שלי היה רואה את זה, אבא שלי סיפר לי את זה. אז הוא אומר, היה דופק, חכם סלמן היה דופק, הסבתא שלי, שתהיה, הייתה פותחת את הדלת, חסמה להם מוריד את העיניים. והוא אומר, משה כאן, הוא כבר היה מבוגר. היה להם קדוש עליון, פרוש, רזה. אתה רואה את התמונות שלו, עור העצמות. כובע כזה? ברט כזה, וחליפה ככה, חליפה. פשוט היה הולך. בסולם הוא צבא ארצה וראשו מגיע השמיימה. היה פותח את סבתא שלי, הייתה פותחת את הדלת, היה מוריד את העיניים. משה כאן, לא יודע אם סבא שלי היה שם, הייתה קוראת לו. לא, טוב, היה הולך. כמה עם כל הגדלות שלהם, כל הקדושה שלהם. אדם לא יאמין בעצמו, אל תאמין מעצמך עד יום אותך. אז לפחות, אדם צריך להשתדל להראות לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם. האם המגפה שמשתוללת בחוץ, אנחנו משתדלים לעשות משהו. כל אשר בכוחך לעשות, עשה. אדם, מה שאני יכול לעשות? יש פעמים שבן אדם אנוס, אונס רחמנא פטרי. אבל מה שבן אדם כן יכול לעשות, מה שבן אדם כן יכול להיזהר, אדם יקדש עצמו מעט, פתאום בן אדם יכול להרגיש. איזה הרגשה של קדושה אתה מרגיש, איזה מתיקות בתפילה אתה מרגיש, איזה הרגשה מרוממת אתה מרגיש כבן אדם מניח תפילין. אתה מרגיש איזה משהו, ככה שורה עליך איזה רוח של טהרה בשבת. אדם יכול להרגיש את זה. אדם יקדש עצמו מעט, יקדשו אותו הרבה, נזכה בעזרת השם לקדש את עצמנו מעט, שהקדוש ברוך הוא יקדש אותנו הרבה, שנזכה שיזוע עלינו בקרוב, מאפר פרה אדומה, בביאת מלך המשיח, במהרה בימינו אמן.